התחלתי לשחק עם בנים בגיל 10 בשכונה. לפני שיחה התאמנתי ג'ודו 6 שנים. כדורגל זה יותר מאהבה, זה כאילו דרך חיים, זהו. אי אפשר בלי זה. אתה רואה כדור ואתה... תביא אותו עכשיו, עכשיו, אני רוצה את הכדור. האקדמיה שנמצאת בו, בווינגייט, זה נתן לי יותר... להיות יותר עצמאית. אני לא צריכה אימא ואימא ואימא, וזה משנה אותך. אימא! לב, נשמה. וזה מה שאני הולכת איתו כל החיים. גם שלא הולך, משחק לא טוב, הלב רוצה, יהיה. אני בועטת ברגל שמאל, שמאלית כמובן. חכמים, לא? לא שמעת שמאלים חכמים יותר? שפיץ או פס? שפיץ, אני לא יודעת לאן הכדור ילך. פס? מתוח. הכויול. תמיד. אני שחקנית נשמה או לב, זהו. אני אוהבת אנשים כאלה. מקריבים. מה שבאמת בא לנו, בא לי, בא לכולם להראות בטורניר הזה, זה את הפאקינג שנתיים שהקרבתי מהחיים שלי. האנשים שיבואו לעודד ולראות אותנו, יראו מלחמה.